של הערב, וזה החיקויים. שימו לב, יומיים חופש הובטחו, ומי שמחכה את שי, שועל, יובל, פליצ'ה, כל הכבוד, קבלו בלחש! רגע, זה קורה סימולציה! יובל, תתקשר בבקשה למ"א. רק שאל אותה מה קרה בלילה לכונן. תנו לו 3 ימי חופש, קדימה. איפה אודי? אני יודעת שאודי יכול. איפה הוא? אודי, קדימה, אודי, מחיאות כפיים, קדימה! עידוד. גורדון, קבלו את גורדון במחיאות כפיים! גורדון, למה אתה לא מבולע? אני כבר הערתי לך פעם, אתה יודע מה קורה בפעם הבאה. אז נהיה בסדר, כן? היא לא הייתה. קצת קשה להיכנס לתפקיד, אבל בכל זאת, שי שביב יש לו קושי כמו לכולם לקום בבוקר. נחכה את כניסתו למשוב בשבע. לא את זה. תראו שפה זה המשוב ופה זה הקיר. זה בוקר נהדר שהוא מתעורר טוב. שלום. זהו די שלום. נו, האם היא ממקה? זהו מתקשר למשוב. שלום, מדבר יונאי. מי אחראי משמרת? נעבור לקטעים יותר קשים. אפשר לכבות את זה. בתוך החדר. הוא מתיישב על קורסתו. אפשר להציע לך כוס מים. אחרי זה יש שיחה של כחצי שעה על נושאים לא רלוונטיים, ובסוף שבירה פתאומית לנושא הרלוונטי. יש לי פה איזה דף שממחיש את הנושא. כן, עכשיו אחרי זה, כמו כן, יש את הקטע המפורסם של סידור הגבות. הנה דוב. ההצלה הגיעה, תכף יהיה לנו פה. הנה מוניקה! באו בזמן. ובואו עוד קטע נתחר. יובל, יש לו משהו חדש, הוא נכנס לו בראש כבר הרבה זמן. רוצים לקחת ממנו טישו בסך הכל. שבע שקל. עופר, אנחנו לא נעבור לסדר היום. עידוד. אבל רק לא אוהבת את פליציה, זה לתורים. שמתקשר כזה
מה קורה עם כונן 5? זה כבר היה. יש בעיה עם הספול? ומי זה, כן? אפשר לצאת להפסקה? עכשיו? אני לא יודע במה להדגיש יותר מדי. לא יודע מה להגיד לכם, זה התחפש לי לזונה. בדרך, עם כל הקטעים שאמרו לנו לפנות ישר, זה אנשי לוד, איפה דודו? דודו, אמרו לנו לפנות ישר, נגיע אליך. וגם אמרו לנו לנסוע עד הסוף, ואחרי הסוף, בפנייה השלישית ימינה. זה גם כן, שכונת הרכבת כנראה. באילנית, לא אילנית, צריף. אני אמרתי לה, היא אמרה, מה היה אילנית? צריף. אני כבר מתבלע, אני פשוט נבוך מהמצלמה. שואל! חשבתי זה כוסית, אמרתי, נתחיל איתך, תאמין. ואני מקבל על זה, אבל בגלל שזה שואל, אתה לא מתחיל איתי. עם שואל. קונטרות חזרה, אני רגיל לקבל ממך, עדיף היום אני אשתוק. לא בפורום הזה. אבל אם לא נוציא את הגיליון העבודה, זה כרטיס עבודה, החתמתי אותו אתמול דרך אגב. על מה הפעם? לא, שום דבר, אני רגוע, שלי לא פה, חבל, היא עכשיו הקצינה. תסתפר פעם בשנה, אבל תהיה מסופר כל השנה. שי, דבר, אני לא שמעתי. אתה לא ראיתי אותי עוד, נו. אותך? שי בא, קודם כל נכנס, במיוחד כשהיה חדש, היום הוא בסדר. נכנס, אנחנו חדר מפעילים, העברת עבודה, לפני שדרור יגיד לנו איפה כל אחד עובד. נכנס ככה, מסתכל. מוני, תוריד את הרגל מהשולחן, תוריד את הרגל מהפחד, יוצא, לא בוקר טוב, לא כלום, מבט קשוח בעיניים. קיצור, ככה הפריד אותנו איזה שבועיים עד שנכנסתי אליו למשרד. זה בטח לא בגללי הוא השתנה, אבל עשה שיחות אישיות לכולם. אמרתי לו, מה העניינים איתך? אתה מפחיד אותנו. שמעתי את הליצן, היית ליצן, היית רוקד במדפסות, משתולל, היום מה? שירים חסידים? זה אני לא שמעתי, אבל טוב לדעת. הפחיד אותנו, ככה היום הוא בסדר, מחייך, אומר בוקר טוב, וזה גם כן רק שהוא לא עצבני. לא, לי הוא אומר בוקר טוב, אפילו לחץ לי את היד כמה פעמים. זה, כן, תאמיני לי. אתה נכנס אליו למשרד, הוא אומר לך, תלך להביא לי את המשמרות. אז אומרים לו, אני רוצה יום חופש. מסתכל לך ככה בעיניים, לך. ושיליאן הוא בכלל, קודם כל הוא משחק אותה עכשיו פליצ'י. מדברים איתו no changes, אותו דבר, פליצ'י פה. שלא תחשבו הפוך. אז הוא פליצ'י. עכשיו אתם לא יודעים, אתם חושבים שהוא טוב כי הוא מדבר איתנו, הוא מסביר לך. הוא אחרי זה נותן את הסתירה, אנחנו רק לא מרגישים, מרוב שהוא מלטף אותנו לפני זה. הוא גם, כן, לא, כולנו חושבים איזה מותק שיליאן, עוזר לנו, פותר לנו, מדבר איתנו, מכניס לנו מאחורה את האלמנט. 7 שקל כבר אמרו, לא נחזור. כמה קטעים פיקנטיים, מי שהגיע כאן, כשהוא הגיע, בטח זוכר את הקטע הזה. כולם עושים שיחת מפעילים, וכולם חייכנים, רגילים לעופר לוי, כזה זז מצד לצד כזה, וליד הדלת ועניינים. פתאום הוא בא וכזה ככה בטבעיות. כשאני צוחק, זה לא סימן טוב. אז כולם כזה... מה קרה לו זה? עוד שיש קטע שבטח כולם מכירים אצל שי. אגוז משי. פיט. שלום. דקה דומיה. כן שי. נגיד, שירלי במשוב. כן. טיט. שלום, להתראות, מה נשמע? צרכנים, לשכת שירות.
אחי, אתה אל תפת לדעת קרא לשי רגע לפה. טוב, אני הולך אליו, אני הולך. לא, שכחת את זה. ככה. שכחת את הקטע הזה. שהיינו בשלב 6, אחרי שחזרנו לקורס הפעלה, ונתן ישב בפני גורדון, היה לנו ציבור בקורס בכלל. לא גורדון, עם אורי גיל יושב מאחוריו, וכל הזמן ממזמז את הנייר שלו. כל הזמן פותח אותו, סוגר אותו, ממזמז. טוב חליק, הוא כבר נדע, אין הרבה. נתן יושב ככה, כל שנייה בוא עושה לו ככה, בוא עושה. נתן מזיז ככה, ונתן ככה פרוע על השיעור. מי לימד? לימד גור, עם החוזק שלו. כן? אמרו לנו, פלם, אמרם וזה, שיעור ראשון, בא לנו גור. שלום. נתן לא מבין, לא מאמין, לא גיל טיולים, והוא רגיל כל רגע עושה לו ככה. כל הזמן עושה לו ככה. נתן מזיז את היד, בסוף נתן מזיז סיבוב. יש לי זרחים? טוב לא, זה לא שייך. היה קטע בקורס הפעלה, שמו את אורי חניך תורן. אשכרה רק היה חסר בבוקר, היה מוריד אותנו כל פעם ל-40 שכיבות, וזהו, היה בבוקר ככה, במסדרים, מביא הצדעה, סיבוב וככה, זה בשביל הסמכותיות. מסדר של מפקד ממר"ם, אז לפני כן יש מסדר של רונן, של ירון, של מפקד יחידת הדרכה, של עין ממר"ם לטיפול וניקיון, של אריה ושל מפקד ממר"ם. אז כל יום מביאים ניקיון, יום אחד מינו את אורי אחראי ניקיון, אני הייתי עין אחראי ניקיון, וטוב אנחנו עוברים, כן, אנחנו עוברים, כל הכיתות, כל הקורס פרוס בכיתות, ואני עובר, פה לא נקים, וזהו עם הצרור מפתחות של הסוהרים של כל הכיתות, הוא עובר ככה לכיתה, פה לא נקים. טוב, ורונן מלחיץ אותו כל הזמן, אורי למה זה לא נקי וזה? הוא בא לכיתה, מי מנקה את הכיתה? נתן. נתן מנקה את הכיתה לבד, הכיתה ענקית, הוא לא מלא את זהה, את כל המילים של הכורכים, את כל הכיסות, כבר 6 פעמים ניסיתי את הכיתה, ההוא כבר משתמש סיום, מי בא לו? אורי גיל. בא לו ככה, לא יודע מפתחות, נתן לי מטומטם, תראה שם הוא מוחלט! זה הקטע, אני בחיים לא אשכח, נתן עומד ככה עם המקף, קודם הוא מסתכל. לאט לאט עולה אדם, בכל כאן נפריד את זה, נפריד לו, בטח! אני ארוך אותך! אני בא, נתן מנהגה, עכשיו נתן תופס את המקף כמו שם, אני ארוך אותו עם המקף! הוא רגיל מאחוריו, אני רוצה למציא גם! כשאתה מבשים מדים וזה, והחולצה יוצאת החוצה, נופלת החוצה, התכופפתם פה, התכופפתם שם. תכניס את החולצה בפנים. איך אתם מכניסים את החולצה בפנים? אז אני אספר לכם איך אני מכניס, אני מניח שרובכם עושים את זה. אני אסתובב ככה לצד, פותח את חגורת קליק, פותח ככה את המכנסיים, מכניס בפנים את החולצה. טוב, עכשיו זה מתוח, נכון? זה לא יפה. אתם מתחילים להוציא את זה ככה, זה נראה מסודר וזהו, וגמרנו, נכון? איך פליצ'ה מכניס חולצה? זה מתחיל אותו דבר, גם כן, זה לא הולך קליק-קלק, כי זה חגורה של אנשי קבע כזה. זה ככה, מכניס את החולצה, אבל מה? כשהחולצה בפנים הוא מוציא רק צד אחד. צד אחד הוא מפשיל החולצה, ואת הצד שלי הוא לא נוגע בו, אתם יודעים למה זה? זה בשביל הביפר, שיראו!